נאמר ערב טוב לגאולה אבן סער עם חדשות הערב, גאולה. שלום מיכל, שלום יועז. מיד במהדורה פרסום ראשון, חמאס מגביר את המאמצים לבצע פיגועים. גם נביא פרטים חדשים מחקירת השר דרעי היום, שעות ועוד. למשל, למה החרדים מתנגדים לרפורמת המזון הבריא בבתי הספר? חסות וחוזרים עם חדשות הערב. חדשות הערב. פרסום ראשון, חמאס הגביר את המאמצים להוציא פיגועים בעקבות חיסול בכיר הארגון פוקה. דרעי תחת חקירה. השר אריה דרעי ורעייתו נחקרו במשך שעות ארוכות. מיד פרטים חדשים על החשדות. מאות אלפי שקלים זרמו לעמותות בניהול המשפחה. אני משתפת פה ציבור בהצלחה מאוד גדולה. בנחקרים האחרים בפרשה, משה לאון, שהיה מועמד לראשות עיריית ירושלים, מנכ"ל המשרד לפיתוח הנגב והגליל, ואנשי עסקים בכירים. מיד כך נראה הבית במגרש שמכר השר דרעי לאחיו. אני רוצה למכור את הכול, יחידה אחת. אוקיי. כנראה שזה לא הלך. הניסוי בטיל המסתורי. 12 שעות אחרי השיגור שהותיר פס לבן בשמי הארץ, טרם נמסר אם הניסוי הוכתר בהצלחה ובאיזה טיל מדובר. הערב במוסף צבע הכסף עם שאול אמסטרדמסקי. כך מתעכבת מהפכת המזון הבריא בבתי הספר בגלל לחץ החרדים. נושא כל כך חשוב ייתקע בגלל אינטרס כספי של מספר קטן של תלמידי ישיבות. סדרת הכתבות ילדי הדיור הציבורי. והערב... ואז ההורים באו אלינו ואמרו לנו, תקשיבו, אי אפשר. אנחנו מאוד מצטערים, אבל יש דבר כזה שנקרא מאהל מחוסרי הדיור. חזרה אל הילדים שגדלו במאהל מחוסרי הדיור בירושלים בשנות ה-90. האם הצליחו לצאת ממעגל העוני? אני בנפילה, אני בפשיטת רגל עכשיו. וכרגע אין לי יכולת תקציבית לקנות בית או לזכור בית. וגם מי עוצר את רפורמת הקנאביס. נכון להיום אין שום שינוי. המצב הוא כפי שהיה. 20 רופאים הוכשרו לחלק מרשמים למריחואנה, אבל לא חילקו אפילו אישור אחד. אני סובל מכאבים, וזה פשוט לא לעניין. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם. עוד רגע נהיה במשרדי החקירות של יחידת להב 433 ונשמע פרטים על חקירת השר דרעי ואשתו. זו נמשכת כבר שעות, אבל עוד קודם אנחנו עם גל ברגר, כתבנו בענייני פלסטינים. גל, ערב טוב לך. ערב טוב. ואתה מספר לנו ערב שחמאס במאמץ מוגבר להוציא פיגועים. תראי, הם לא ירפו את המאמץ שלהם מאז החיסול של מאזן פוקה, אבל אנחנו מפרסמים הערב שיש עלייה במאמץ ובניסיונות של חמאס להוציא פיגועים מעזה ליהודה ושומרון ולתוך תחומי הקו הירוק, ואז היא שמנהלת את כל האופרציה הזאת. הם חותרים להוציא גאולה פיגוע גדול, כולל במתווה של פיגוע התאבדות. למה עכשיו? למה לא מיד אחרי החיסול? אני אומר, הם ניסו גם אחרי החיסול, אבל יש כל מיני אינדיקציות שעכשיו יש איזושהי מסתמנת, איזושהי עלייה, גם במוטיבציה, גם בניסיונות וגם במאמץ שלהם. גם בגלל התהליך המדיני שאולי יטיל... יכול להיות, אני לא בטוח שיש קשר, אבל אני יכול לומר לך שאם עד חיסול מאזן פוקה, הגישה של חמאס הייתה להוציא את הפיגועים מעזה, בקשר שלהם עם יהודה ושומרון, לקחת את הזמן, לעשות את זה בצורה שקולה, לאט ומדוד, הגישה שלהם עכשיו השתנתה. הם כבר לא אומרים לאנשים שלהם, קחו חודשים עד שתגלגלו פיגוע. עכשיו חמאס יודע שאם הוא פועל נגד ישראל בגבול רצועת עזה, כאן יכול להיות שיהיה מחיר שהוא ישלם, וזה שם אותו בבעיה. ולכן הערכה עכשיו בחמאס היא שאם הפיגוע הזה יצא מהגדה, אזי האימור שלהם הוא שזה לא יוביל או לא יגרור תגובה ישראלית בעקבות פיגוע כזה. זו פחות או יותר הערכה כרגע בחמאס, ולכן המאמץ שלהם עכשיו מתמקד בהוצאת פיגוע טרור מיהודה ושומרון לכיוונה של ישראל. דבר שגם הרשות הפלסטינית מותר להניח לא מעוניינת בו, ולא רק ישראל בעת הזו. הרשות הפלסטינית פועלת כל העת, ומן הסתם פועלת ביתר סט גם בימים אלה. הם פועלים נגד חמאס כבר תקופה ארוכה, בוודאי כדי לסכל כל מיני פיגועים שעלולים לצאת משטחי הרשות הפלסטינית.
וממשיכים בפעילות הזו גם כעת. כאמור, ניסיון מוגבר של חמאס להוציא פיגועים. תודה רבה לך גל על הדברים. אם כן, כבר למעלה מתשע שעות נחקרים אריה דרי, השר דרי ורעייתו יפה במשרדי להב 433, ורועי ינובסקי כתבנו ענייני משטרה עכשיו על החקירה, על הנחקרים הנוספים היום שנעצרו, 14 במספר, הנה הכתבה. חמש עשרה שנה לאחר ששוחרר מהכלא, שב היום השר אריה דרי לחדר החקירות. בשעות הבוקר המוקדמות הוא יצא מביתו בירושלים והגיע אל משרדי יחידת להב 433. שם הוא נחקר במשך שעות בחשד לשורה של עבירות שחיתות, העלמת מס והלבנת הון. הוא נשאל איך מימן רכישת נכסיו, ומדוע אנשי עסקים העבירו במשך שנים סכומי עתק לעמותת מפעלות שמחה שבראשה עומדת רעייתו יפה. עברנו את פרעה, עברנו את המן. אנחנו עכשיו נמצאים בחודש מצוין. תודה רבה, יום טוב. השר ורעייתו חשבו שרק הם יחקרו היום, בעיקר על ענייני מיסוי ונדלן. אלא שהם הופתעו לגלות כי במקביל המשטרה עקבה לחקירה 14 חשודים נוספים בפרשה, ובהם חבר מועצת עיריית ירושלים משה לאון, ומנכ"ל המשרד לפיתוח הנגב והגליל אריאל משעל. גם שלושה אנשי עסקים עמידים נחקרו, אחד מהם בכיר באוצר לשעבר. תודה רבה, הדברים ידועים, המשטרה חוקרת, ואנחנו נאפשר להחזיר את החקירה. תודה. בין הנחקרים גם עובדים ובכירים בעמותת מפעלות שמחה, בהם גם מקורבים ובני משפחה שעובדים בה. במקביל פשטו שוטרים על משרדי העמותה בירושלים והחרימו מסמכים. אנחנו לא חושבים שיש מה לחפש פה, אנחנו רק יודעים שהרבנית יפה דרי היא אישה גדולה מעם, ולכן מחפשים אותה. במשטרה וברשות המיסים עקבו במהלך החקירה הסמויה אחר העברות כספים חשודות שבוצעו בשנים האחרונות בעמותה, וגם אחר עסקאות שביצע השר דרי לפני חזרתו לפוליטיקה. אני לא רוצה לדעת את זה, אני לא רוצה לדעת את זה. חקירה מומצת, אולי מומצת מדי של יחידת להב, שכוללת מעקבים, עזרות סתר, פשיטות, ומאומה לא מאומה. העובדה שכל החשודים שוחררו לא תנאים מקבילים כבר ביום הפרוץ, מעידה בעיני כאלף עדים על כך שמדובר בספקולציות ובחשדות שאינם מבוססים בכלל. לא מן הנמנע שהשר ורעייתו יחקרו פעמים נוספות, במה שנראה חקירה מורכבת ומסובכת, שיש לה הסתעפויות רבות. בסיומה נדע אם השר שוב ימצא את עצמו על ספסל הנאשמים. עכשיו רועי ינובסקי מצטרף אלינו סמוך לחדרי החקירות של יחידת להב 433. רועי, מה אנחנו יודעים על מה שקורה בפנים, למשל בשאלה האם הצליחו להפתיע את השר דרי בחומרים שהוצגו לפניו? אז כן, השר דרי ורעייתו הופתעו היום לגלות, השר דרי ורעייתו הופתעו היום לגלות שלא רק הם נשאלים בחקירה על הנכסים בגבעת שאול ונכסים אחרים של המשפחה ועל כספים שהועברו מאנשי עסקים לעמותת מפעלות שמחה, הטיחו בו בחקירה גם חשדות לעבירות שביצע כאיש עסקים פרטי לפני חזרתו לפוליטיקה, עבירות כלכליות, עבירות מס. אנחנו רואים שהחוקרים הלכו הרבה מאוד שנים אחורה. דבר נוסף על העובדים באותה עמותה, נחקרו עובדים גם בעמותת מפעלות שמחה וגם בעמותות נוספות, והטיחו בהם שעמותת מפעלות שמחה משמשת ככלי להלבנת מס, להלבנת הון עבור אנשי עסקים. זה מה שהטיחו באותם חשודים בחקירה, אבל אותם חשודים אומרים לנו לא הציגו בפנינו ראיות שיכולים להמחיש בעצם שאכן נעשו עבירות כאלה. החוקרים הטיחו בהם שעבירות כאלה נעשו על ידי עבירות כספים בין העמותות באופן שמנוגד לחוק העמותות, ונוסיף שבהתאם לתוצאות החקירה היום ייתכן שגם השר דרי וגם רעייתו יחקרו בשנית. תודה רבה לך רועי, כמובן אם יהיו התפתחויות משם ועדכונים אנא חזור אלינו. כתבי ענייני דתות אוריאל קיים שרפנו עכשיו, אוריה שלום לך, ואתה כן. מספר לנו הערב שחבר קרוב של משפחת דרי, שסייע להם בהליכי הבנייה של הבית המפורסם בספסופה, מונה, כך יצא לאחר בניית הבית, לעמוד בראש לא אחת, אלא שתי מועצות דתיות בצפון. כן, גאולה, מדובר במיכאל אילוז, שמונה במהלך השנה וחצי האחרונות לעמוד בראשות שתי מועצות דתיות ביבניאל ובנצרת אלית. אותו אילוז נחשב מקורב לשר הפנים אריה דרי, ולידיד קרוב של המשפחה, ולפני כארבע שנים, כאשר נבנה בית הנופש של משפחה דרי בספסופה, הוא סייע בדבר. שוחחנו איתו, ולטענתו אין קשר בין העזרה שנתן למשפחה דרי בתקופת בניית הבית לבין המינויים שקיבל לאחר מכן על ידי המשרד לשירות דת שבשליטת ש"ס.
כמו כן, מיכאל אילוז טען כי הוא רק ליווה את יפה דרי, רעייתו של שר הפנים, ברכישת מוצרים וקרמיקה לבית החדש, לבקשתה, בגלל שהוא גר בצפון. זאת אומרת, לא בהכרח מוצא קשר בין רכישת הקרמיקה למינוי במועצה, וגם הפוך לא. הכישורים של שני הדברים לא בהכרח מסתדרים. תודה רבה לך. אנחנו רק נקריא את התגובה של ש"ס לעניין הזה. מיכאל אילוז מונה לתפקידי יושב ראש המועצות הדתיות על ידי שר הדתות דוד אזולאי. השניים מכירים עשרות שנים, ולשר אזולאי הערכה רבה למר אילוז מתוקף התפקידים שמילא. כל טענה אחרת על נסיבות מינויו של אילוז היא בגדר הוצאת דיבה חמורה. עכשיו אנחנו איתך, זאב קם, כתבנו בכנסת, שלום לך זאב. ובש"ס, איך לומר, מעבירים מיטוט לראש הממשלה, שגם אם חלילה הדברים יידרדרו בכל הנוגע לדרי, נגיד כתב אישום ועוד, אין סיבה לדאגה, הם עדיין כאן. זה נכון. חברי הכנסת במפלגה שאנחנו משוחחים איתם הערב, מבקשים להעביר מסר של הרגעה גם לראש הממשלה נתניהו וגם לקואליציה, ואומרים שגם אם יקרה הגרוע מכל מבחינתם, ויוגש כתב אישום נגד יושב ראש המפלגה אריה דרי, הם מבחינתם נשארים בקואליציה, נשארים בממשלה. נזכיר לפני שנה כשפורסמה החקירה פעם ראשונה בנוגע לבית בצפון של דרי, היו רינונים ותדרוכים שאולי המפלגה תצא החוצה אם יוגש כתב אישום. עכשיו, שנה לאחר מכן, במפלגה מבקשים להעביר מסר אחר לחלוטין, מסר שלא על דעתו? בוא נאמר ככה, כי האיש נמצא שעות ארוכות בתוך חדר חקירות. כלומר, זה מסר שנוסח בזמן שהוא בחדרי החקירות. בדיוק ככה. והוא עבר לראש הממשלה. לחלוטין. בטוח נעים לדרי לשמוע. תודה רבה לך, זאב, כמה דברים. אגב, בכלל בקואליציה בימים אלה, אגב, היחסים בין ש"ס לראש הממשלה, סוג של פריחה מחודשת, בטח בכל הנוגע ביחסי נתניהו וכחלון, הפרגון בשמיים, וכולם חוגגים, לפחות כלפי חוץ, את מינויו של איוב קרא לתפקיד שר התקשורת. הנה הכתבה של זאב קם. חודשיים לאחר אדם הרע שעבר בין השניים, הפרגון בין נתניהו וכחלון נראה היום כמו שיח של אוהבים. אולי אלו הסקרים המחמיאים מבחינת ראש הממשלה, ואולי זה הביקור המוצלח של טראמפ, אבל עד לאחרונה מילים כאלו לא היו אפשריות. דיור, דיור, דיור. משה, אתה תפסת את זה יותר מכל אחד אחר. רק לא מזמן עוד צוטט שר האוצר כמי שאומר שנתניהו וכחלון כבר לא. האימות ביניהם היה ארסי ועוצמתי, ולא היה נראה שיש דרך להשלים בין השניים. לכן לא יכול להיות מצב שאנחנו בליכוד, עם 30 מנדטים, מכבדים את כל הסעיפים הקואליציוניים של מפלגות אחרות, מפלגות קטנות, גם כשאנחנו לא מסכימים, כמו בנושא של מס על דירה שלישית, שכל הליכוד התנגד לו, אבל כיבדנו את זה, כי יש הסכמים. וכשבאים הסעיפים שלנו, שהם חשובים לליכוד ולי, את זה לא מכבדים. גם לאחר סיום המשבר סביב תאגיד השידור הציבורי, האווירה הציבורית בין ראש הממשלה ושר האוצר שלו נראתה ככזו שלא ניתנת לאיחוי. שום סולחה לא ריחפה באוויר. ובבחירות אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. אף אחד לא יודע איך הוא יוצא. מעולם לא הייתה תוצאה של בחירות שהתאימה להתחלה של הקמפיין ולסוף הקמפיין. מעולם. במקביל, אישרה הערב מליאת הכנסת באופן רשמי את מינויו של איוב קרא לשר התקשורת. האם, ואני רוצה לשאול את אלה המקטליגים, האם שרי התקשורת הקודמים היו יותר מקצועיים וראויים יותר ממני? אלא שקרא עצמו, רגע אחרי שחזר מביקור בנורווגיה, יודע היטב מה מעמדו במשרד החדש אליו הוא נקלט. מה התוכניות שלך כשר תקשורת? מה שיגיד ניתן. או נתניהו. אגב, ראש הממשלה מבקש היום לצנן את ההתלהבות בעקבות ביקור טראמפ, או במילותיו, אין לנו צ'ק פתוח מטראמפ. אמיר בר שלום, פרשננו המדיני. שלום אמיר. שלום גאולה, ערב טוב. למה הוא מתכוון במילים האלה, ובעיקר למי הוא מתכוון? כן, אני חושב שזה בעיקר למי ולא לא למה. כולם מבינים. יש איזושהי התלהבות ואופוריה אחרי הנאום של טראמפ. אני חושב שראש הממשלה מכוון, אני יודע שראש הממשלה מכוון בעיקר לבית היהודי. יש הרבה מאוד קולות של בואו נבנה ובואו נקבע תכונות, נקבע עובדות בשטח, וראש הממשלה מבקש להעביר מסר. אגב, שימי לב, ההודעה הזאת הייתה בישיבה סגורה עם שרי הליכוד. בדרך כלל לא יוצאת משם אינפורמציה. אבל היה אינטרס להוציא את העניין הזה, ושוב,
כדי להעביר את המסר הזה לחברים מימין, צריך להגיד, בקואליציה. 7 ביוני, ועדת התכנון והבנייה שביהודה ושומרון אמורה להתכנס. זו שבוטלה כבר פעמיים. זו שבוטלה כבר פעמיים, כדי לא להביך את הממשל האמריקני בעת הביקור של טראמפ. ואני חושב שגם בעניין הזה ראש הממשלה רוצה להעביר מסר. שורה תחתונה, ראש הממשלה קיבל קרדיט גדול מאוד מהנשיא טראמפ. הוא לא רוצה לבזבז את הקרדיט הזה בגלל גחמות כאלה ואחרות בתוך הקואליציה, ובמילים אחרות, הוא לא רוצה להיקלע לשיחת נזיפה. וגם אולי יש סיכומים שאנחנו לא יודעים עליהם בעניין הזה. תודה רבה לך, אמיר, על הדברים. העולם הערבי זועם על קטר, נוכח עוד ועוד פרטים שמתבררים על יחסיה עם ישראל, אבל לא רק יחסיה של קטר עם ישראל, אלא גם יחסיה עם איראן, שבאופן כללי היא האויבת של מדינות המפרץ. הנה הכתבה של יובל קינג. גודלה של קטר השוכנת במפרץ הפרסי קטן מזה של ישראל, אולם בדומה לה כוחה הכלכלי, ובעקבות זאת גם המדיני, כשל מעצמה אזורית. זה התחיל באלג'זירה, עדיין הערוץ הנצפה ביותר במזרח התיכון, והמשיך בעסקאות ענק ברחבי העולם בתחומי כלכלה ותקשורת. בשל סיבות אלה ועוד, היא מרשה לעצמה שלא ליישר קו עם מדינות המפרץ השונות, ובראשן סעודיה הגדולה. כך למשל הייתה למדינה הערבית היחידה שברכה את חסן רוחני על זכייתו בכהונה נוספת כנשיא איראן. קטר تتجسس على دول مجلس التعاون جميع اجتماعات مجلس التعاون الخليجي قطر بتبعتها لايران كلها וזה לא נעצר שם. בסמוך לפסגה בריאד בשבוע שעבר, שבה הסכים כולם ובכלל זאת קטר, כי יש להתנגד לאיראן, נפגש שר החוץ הקטרי עם קאסם סולימני, הגנרל האיראני שאחראי על כל המערך הצבאי של איראן במזרח התיכון. ואמש, שיא החוצפה, קריקטורה שפורסמה באתר של אלג'זירה, המציגה באופן מעליב את נשיא מצרים סיסי ואת סלמן מלך סעודיה, מובילי המחנה הסוני. الصبر على قطر لي يعني وصلت لمرحله ان هم بيسيئوا للملك نفسه وهذا امر ما كانش بيسمح به باي شكل من الاشكال قطر شوفت ليوت بسدرين كולם لخان يينا روى ستيره بين تميخه بحماس واخيهم المسلمين لمشال لبن كينون يخصيم جامي اسرائيل الا שמבחינת العالم العربي ده ساموتا يחד איתנו برשימה الشخوره ايران واسرائيل وامريكا والاخوان المسلمين والدوله العظمى قطر هم خمسه وجوه لعملة واحدة وأنا أقول لكم هذه معلومة جديدة قطر ستنسحب من مجلس التعاون الخليجي ستتحالف مع إيران ومع تركيا طبعا وإسرائيل קטר טוענת כי הרבה מהמידע שפורסם לגביה בימים האחרונים נשתל בידי פצחנים, הקרים, ועל כן שקרי. את מצרים וסעודיה זה לא משכנע, ולאחר שנים שבהן העדיפו שלא להתעסק עם הילד הרע, מבחינתן הגיע הזמן להעמיד את המדינה הסוררת במקומה. מערכת הביטחון ביצעה הבוקר ניסוי של שיגור טיל שנצפה בשמי מרכז הארץ, ורועי שרון, כתבי מיוני צבא וביטחון איתנו כאן. רועי, שלום לך. שלום. שומרים על סודיות, אבל מה בכל זאת אתה יכול לומר על אפשר להסתכל דווקא על שיגורים קודמים שכן פורסמו, שמשרד הביטחון נתן לנו פרטים מה היה, לדוגמה, שרבית קסמים, כלא דוד, חץ. משרד הביטחון אמר, היה שיגור, היה ניסוי, זה מה שניסינו, הצלחנו, נכשלנו. ועכשיו, משעות הבוקר, 7:02, השיגור הזה מעל פלמחים, אף מילה, לא אומרים לנו מה נוסע, מה שוגר, מה הטיל, והאם זה אומר שהצלחנו? יכול להיות שזה אומר שנכשלנו, אני לא יודע. Okay. אבל אם נסתכל אחורה, אז באמת יש פה הרבה סיבות לסודיות, ולכן כל הערכות היום, לפי הפרסומים זרים, מדובר על טיל קרקע-קרקע, טיל בליסטי, מסוג יריחו, שלפי פרסומים זרים, יכול לשאת גם ראש נשק גרעיני. עכשיו, ישראל, חוץ מזה, כמובן שהיא לא מודה ביכולות הגרעיניות שלה, היא גם לא מודה בכלל ביכולות שלה של טילי קרקע-קרקע. ככה שגם בלי קשר להאם בוצע כאן טיל עם יכולת גרעינית, בכלל, הנה עוד סיבה לסודיות, כי מדובר פה ככל הנראה בטיל קרקע-קרקע. ובשורה התחתונה היו גם בשמי המרחב היום, מעל פלמחים, היו גם מטוסים נוספים של חיל האוויר, גם הם סייעו בניסוי, גם הרחיבו, גם הגנו על המרחב האווירי, וגם מטוסים בעלי יכולות איסוף. והנה עכשיו אנחנו 13 שעות אחרי הניסוי הבוקר, ומשרד הביטחון עדיין לא מספק תשובה האם הניסוי הצליח או נכשל. תודה רבה לך, רועי. תודה. היום המועד האחרון שבו היה אפשר לקבל תעודת זהות או דרכון רגילים. כי בשבוע הבא ישראל עוברת לתעודות ביומטריות, ולצד ההבטחות לביטחון מקסימלי, יש בהחלט גם חששות. בקיצור, נפרדים מהפלסטיק הכחול והמוכר. הנה הכתבה של גיא מולדבסקי.
מסתכל למעלה על ההדשה השחורה. אחרי כמעט 4 שנים של תוכנית ההרצה ובערך 10 של הליכי חקיקה, ממחר ההצטרפות למאגר הביומטרי תהפוך לחובה לכולנו. כל מי שינפיק או יחדש תעודות זהות ודרכונים יצטרך להיכנס למאגר הביומטרי מעורר המחלוקת. אנחנו חושבים שהמאגר הוא פשוט גם מסוכן ביטחונית לתושבי המדינה, הוא גם מסוכן אישית לכל אחד ואחד מאיתנו, הוא גם פוגע בפרטיות והוא גם עולה המון כסף. לטענת אנשי רשות האוכלוסין מדובר בתעודות מתקדמות מאוד שימנעו זיופים, התחזות וכל שימוש אחר לרעה. את המתנגדים זה לא ממש משכנע. אם המאגר הזה ידלוף, והוא ידלוף, זאת אומרת שמישהו יוכל להחזיק את כל הנתונים ויוכל לעשות בהם שימוש ולזהות כל ישראלי באשר הוא כשהוא יוצא מגבולות המדינה. אז איך זה יעבוד? ממחר כל המבקש להוציא או לחדש את התעודות יצטרך להצטלם בסניף של רשות האוכלוסין לתמונה שתשמר גם על השבר של התעודה וגם תיכנס למאגר הביומטרי. יבקשו מאיתנו גם לתת 2 טביעות אצבע, אבל כאן יש לנו חדשות מעודדות. אחרי מאבק ארוך, טביעות האצבע הן בגדר רשות בלבד, מי שיתנגד יקבל תעודה עם תוקף מקוצר. חשוב מאוד להדגיש שמי שיש לו כרגע מסמך נסיעה שהוא בתוקף ויש לו תוקף ארוך טווח, אין צורך להיכנס לבעלה ולהגיע ללשכה לעשות מיד שהחוק מתחיל, אלא אפשר לעשות את זה בהדרגה. לפי נתוני רשות האוכלוסין, עד היום הונפקו כ-905,000 תעודות זהות ביומטריות וכמות כמעט זהה של דרכונים, כשליש מסך התעודות שהונפקו באותה תקופה. בסך הכל קיימים כבר במאגר כ-1,200,000 זהויות. אחרי 4 שנים של פיילוט ובחינת המערכת, ברשות האוכלוסין משוכנעים שהמעבר יעשה בקלות. השאלה שתישאר כנראה פתוחה, האם התממשו תחזיות האימה והמאגר שבו נמצאים כל פרטינו החשובים ידלוף בסופו של דבר לידיים עוינות. מכאן למוסף הכלכלי שאול אמסטרדמסקי, ושאול, ערב טוב לך, אתה מספר לנו ערב על משרדים חדשים של משרד הרווחה, אבל משום מה הם נותרים שוממים, כי... האמת, זה מסוג הסיפורים האלה שלפעמים את אומרת לעצמך, לא יכול להיות שככה זה עובד, אבל מסתבר שלפעמים ככה זה עובד. אז הסיפור הזה יכול להיראות סתם כמו איזשהו סיפור על חלמאות, אבל הוא לא רק על זה. הוא גם סיפור על איך המדינה לא מצליחה לנהל את העובדים שלה, אפילו בדברים הבסיסיים ביותר. בואו נראה. בבניין הזה בתל אביב אין שום דבר מעניין, חוץ מפרט אחד. שכבר 1.5 שנים הממשלה משתמשת בכספי המיסים שלכם בשביל לממן לסקור אותו עבור אף אחד. הוא עומד ריק לחלוטין. אנחנו כמה אנשי התחזקה מתחזקים את הבניין. למרות שהוא ריק. הוא ריק, אבל יש עבודה. בודקים שאין תקלות, מזגן מטפטף, מנורה לא עובדת. מי שאמורים לעבור למשרד הזה הם עובדי מחוז מרכז של משרד הרווחה, שעובדים כיום בבניין ישן ביפו. המדינה כבר שכרה את הבניין הזה בינואר 2016, אבל מאז העובדים מסרבים לעבור. למה? תלו את מי שואלים. במשרד הרווחה הסבירו לנו שהבניין החדש אינו מתאים לצרכים שלהם משום שהוא לא נגיש מבחינת תחבורה ציבורית. אולם בדיקה שלנו העלתה שזה לא המצב. יש כאן לפחות 2 קווי אוטובוס שמאפשרים הגעה למקום מכל רחבי תל אביב. מצד שני, במשרד האוצר טוענים שהעובדים פשוט הציבו שורה ארוכה של דרישות, מבית כנסת ועד חדר כושר, ועדיין מסרבים לעבור לבניין. עשיתי בחדר כושר טפט. באיזה צבע הטפט? צבע בז' כזה, עם חיות. שני גורמים שאיתם שוחחנו טענו בתוקף שהעובדים רוצים פשוט תוספת שכר. במשרד הרווחה הכחישו. בינתיים, כל הסיפור הזה עולה למשלם המיסים 20 מיליון שקלים. אלה 20 מיליון שקלים שהיו יכולים לשמש למתן שירותי רווחה לציבור, ובמקום זה מממנים שכירות של בניין ריק. אבל עם חדר כושר. ויש לנו גם את תגובת משרד הרווחה. הבעיה הקריטית שנותרה, אומרים המשרד, היא היעדר תחבורה ציבורית ראויה. מחוז תל אביב והמרכז של משרד העבודה והרווחה נותן שירותים לעשרות אלפי פונים בשנה, שבמקרים רבים ידם אינה משגת ולא יוכלו לממן נסיעות במונית, הם יכולים להגיע רק בתחבורה ציבורית. לא מן הנמנע שבעלי עניין עומדים מאחורי הפניות החוזרות לתקשורת בנושא זה. ואתה סגור על זה שיש תחבורה ציבורית? היינו שם, ראינו את הקווים באוטובוסים, דיברנו עם האנשים, לפחות מכל אזור תל אביב אפשר להגיע. אפשר להגיע. ו-20 מיליון שקלים בשנה? 20 מיליון שקלים בשנה וחצי, כי הבניין הזה היה אמור להיחנך בינואר 2006. ואין כוונה לאייש אותו עד שלא יהיו קווי תחבורה, מכיוון שאין קווי תחבורה נוספים שמתאימים לטעמם, אז בדיוק ככה. ראינו במקום, מתחזקים את המקום, יש מאבטח, בא מישהו לעשות שיפוצים בחדר כושר, אין אף עובד בתוך הבניין.
והסיפור הבא גם הוא סיפור על חלמאות, רק שהפעם החלמאות הזאת כבר פוגעת בבריאות של הילדים של כולנו. והאמת, זה לא רק חלמאות, אלא גם אינטרסים וכסף שנמצאים על השולחן ומתערבבים עמוק עמוק בפוליטיקה הישראלית. הנה כתבתו של עקיבא וייס. לפני יותר משנה הבטיחו שר החינוך ושר הבריאות שמשנת הלימודים הקרובה, הילדים שלנו יאכלו בבתי הספר רק אוכל בריא. שנת הלימודים עומדת להסתיים, ובקרוב תתחיל עוד אחת. והתקנות שצריכות להכניס את החוק הזה לתוקף, מעלות אבק על שולחן ועדת החינוך של הכנסת. למה? כרגיל, כסף ואינטרסים. מי שתוקע זה, זה הנציג של אגודת ישראל בוועדה. אני חושב שזה בא מהמקום שעל מנת להנגיש מזון בריא לתלמידי הישיבות, ומדובר ב-30,000 תלמידי ישיבות, יהיה צורך בהגדלת התקציב. אף שוועדת החינוך אישרה את התקנות, סיעת יהדות התורה של שר הבריאות יעקב ליצמן ביקשה לקיים בהן דיון מחדש. הדיון הזה מעולם לא התקיים, אבל הבקשה תקעה את התהליך. הבעיה היא שאם החוק הזה לא יעבור, אם התקנות לא תעבורנה כבר בישיבה של הכנסת הקרובה, למעשה זה נדחה לשנה נוספת. יש לנו חלון זמן של חודש-חודשיים, שאם זה לא יעבור בחלון הזמן הזה, אנחנו דוחים את התקנות האלה ל-2019, במקרה הטוב. אני שואלת איפה זה עומד מבחינתכם, חשבתי שתרצו לקדם. יש רשימות של מאות, יש רשימה של מאות תקנות במשרדי הממשלה שלא אושרו, כאילו, כשעדיין אין תקנות, כאילו, מה הנושא כזה? הנושא הזה כזה מרתק אתכם שלושה חודשים, יש הנושא לא על סדר היום, כאילו, לא הבנתי. מה זאת אומרת שהנושא... לא, לא, היה דיון לפני שלושה חודשים. מאז זה לא על סדר היום כרגע. מה הנושא מרתק כל כך? לא כך הבנתי. בכל הידוע, מנהלי הישיבות דורשים שמשרד האוצר יפצה אותם על שהם צריכים לעבור למזון בריא יותר, שהוא גם יקר יותר. גורמי המקצוע אמורים להחליט האם להעלות את התקצוב של הישיבות, או פשוט להחריג את המוסדות החרדים מהתקנות, ולאשר אותן לבתי הספר החילונים והדתיים בלבד. לעת עתה, מה שנראה הוא שהלחץ שמפעילים העסקנים, בעלי האינטרס הכספי, הוא יותר חזק מאשר של ההורים והילדים שצריכים לאכול מזון בריא, כי לראיה, שר החינוך ושר הבריאות לא לוחצים להעביר את התקנות האלה. בינתיים, שר החינוך נפתלי בנט מתעלם מהמכתבים של פרופסור איתמר רז. ומה יש לשר החינוך יעקב ליצמן להגיד על כך? חרף הפניות שלנו, הוא בחר שלא להגיב. האם ומתי יגיע התקנות להצבעה בוועדה? במשרד החינוך אומרים בתגובה כי התקנות הוגשו לוועדת החינוך כבר לפני 4 חודשים. במהלך הדיונים בוועדה הוגשה רוויזיה שעניינה אי החלת התקנות על ישיבות הקטנות. בשלב זה המשרד בוחן עם איגוד הישיבות הקטנות האם הדרך הנכונה להכיל את התקנות גם על המוסדות האלו. ההתנגדות של הישיבות הקטנות הופכת לבני ערובה את כל ילדי ישראל. אם שרי החינוך והבריאות לא יתעשתו בקרוב, גם בשנה הבאה הילדים ימשיכו לאכול מזון לא בריא. נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור משגרת היום מכתב חריף לשרת המשפטים אילת שקד ובו היא תובעת לדון בהקדם במינוי של אסתר חיות למחליפתה בתפקיד ללא קשר לאיוש תפקידי השופטים הפורשים ועיתוי האיוש הזה. תמר אלמוג פרשטנגל מגיני משפט עכשיו איתנו כאן באולפן. זה נראה כמו עוד סיבוב שבסופו הכל יסתדר ואוויר חם, נכון? לחלוטין. כרגע זה נראה עימות ושקד אומרת, השרה שקד, שאין שום סיבה לרוץ עם המינוי הזה והיא רוצה דיון פומבי בעניין הסניוריטי, בעניין השיטה, ובכל זאת גאולה. למרות שיהיה דיון ציבורי, שזה דבר גם תקדימי, למרות כל זה, כן, נראה שחיות תהיה נשיאת העליון הבאה, והוועדה תצביע על חיות, ואת יודעת מה? כרגע אין בכלל אף מועמד אחר. אף שופט לא הציג מועמדות לתפקיד הזה. כן, המפרגנים יגידו שהם מפגינים סולידריות עם חיות, והפחות מפרגנים יגידו שזו הקליקה הסגורה כתמיד של שופטי העליון. אבל בשורה התחתונה התוצאה היא זהה, ואם אנחנו כבר מדברות על, על שורות השופטים וכיסאות השופטים, אז כבר החלו שיחות פנימיות לגבי שני השופטים שימונו ל-2018. מונו עכשיו 4 שופטים, עוד 2 ימונו. במקום דנציגר ושום. נכון, שפורשים. החלו השיחות ובכל זאת נראה שהם לא ימונו בקרוב, אלא ימתינו עם זה, השרה שקד תמתין עם זה, לשינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. מה שכן אפשר להעריך שאחד מהם יהיה עורך דין פרטי שימונה לעליון, מה שלא קרה כבר עשור. וצריך לומר שתמיד כל לימוד כזה עושה טוב פוליטית לשקד, כל מכתב כזה משפר את מצובה הפוליטי. תודה רבה לך, תמר.
בעוד יומיים היה אמור רון דרמון, הטריאטלט האולימפי הראשון של ישראל, להשתתף בגביע העולם באיטליה, באליפות אירופה באוסטריה, אבל נער אחד שרכב על אופניים חשמליים פגע בו והשבית אותו לזמן ממושך. איציק זוארץ ביקר אותו. בימים האלה אמור היה רון דרמון להיות באימונים אינטנסיביים שעות ארוכות בכל יום, לקראת הטיסה בעוד יומיים לאליפות העולם בטריאטלון באיטליה. אבל עכשיו הכל ירד לטמיון. נער בן 16 רכוב על אופניים חשמליים התנגש בו אתמול בעוצמה במהלך האימונים לתחרות וגדע את החלום לפחות בינתיים. נכנס בי נער על אופניים חשמליים וזעזוע המוח, שברתי שני שיניים, שברתי את האף, היום שמח. רון בן 24 איבד מיד את הכרתו ולמעשה לא זוכר דבר מההתנגשות, אלא רק מה שסיפרו לו עדי ראייה. איבדתי לחלוטין את הזיכרון, אני לא זוכר שום דבר מהאירוע הזה. אני עדיין עם כאבי ראש, תוררתי בבית חולים. בשנה שעברה הפך רון דרמון מלהבים לטריאטלט האולימפי הראשון של ישראל, וייצג את המדינה באולימפיאדה טריו בברזיל. ואז המשיך להתמודד בתחרויות ברחבי העולם. אני מושבת לשבועיים הקרובים, ואז נסה לחזור לזה לאט לאט. עכשיו, יום לאחר הפציעה, רון מתאושש בבית של ההורים. הפציעות יעברו בקרוב, אבל המשמעות מבחינתו קשה. נוסף לגביע העולם, הוא יחמיץ גם את אליפות אירופה, שאליה התכונן שנה שלמה. עניין אחר, איך קורה שהפרקליטות שוב מחליטה להגיע להסדר טיעון מקל עד מאוד עם אנס, ואפילו מוחקת את סעיף האונס נגדו? אנס מצידו חוזר בו ברגע ממש מההסדר ובסיומו, הוא אפילו בסיומו של הליך הוא מורשע באונס ועונשו חמור אפילו יותר. שלי תפיר כותבי לנו למשפט מביאה עכשיו את הפרטים על הסיפור המדהים הזה. כן, גאולה, במרכז הסיפור הזה עומד לקוח שנאשם באונס של אחת הנשים במכון ליווי. במהלך המשפט מחליטים בפרקליטות להקל איתו באופן משמעותית. למה? כי אם זה מכון ליווי, זה בסדר? זאת שאלה מצוינת. הם מגיעים איתו להסדר גאולה שסעיף האונס הברוטלי הזה מופחת לסעיף של מעשה מגונה בלבד, והוא אמור היה לרצות 3.5 שנים בלבד. אלא שמה, רגע אחרי שההסדר הזה מאושר על ידי בית המשפט והוא אף מאושר, מחליט אותו לקוח, אותו אנס, לחזור בו דווקא מההסדר הזה, לנהל הליך הוכחות, כלומר להביא את המתלוננת שתתייצב על דוכן העדים, להביא את החוקרים, את השוטרים, גם לא מעט אנשים שהיו מעורבים בתיק הזה, ורגע לפני שהוא מרגיש חבל נקרח שוב סביבו, הוא מגיע שוב להסדר טיעון מקל עם הפרקליטות, שאומנם הוא מורשע באונס, אבל נשלח 5.5 שנים מאחורי הסורגים. רק נזכיר שבוורסיה הקודמת הפרקליטות כבר הסכימה להמיר את סעיף האונס למעשה מגונה בלבד, ולשלוח אותו 3.5 שנים בכלא בלבד. ונשאלת השאלה, מדוע פעמיים אנס מורשע זוכה להקלה דווקא מהפרקליטות שאמורה להגן על כולנו? גיבו לך? לא, לא ביקשנו את תגובתם. פסק הדין הזה ניתן רק אתמול, אבל נדמה לי גאולה שהוא מדבר בעד עצמו. זאת אומרת, גם השופטים בעצם מפרטים את הנסיבות המאוד מאוד חריגות של התיק הזה, שפעמיים דווקא הנאשם, זאת אומרת, הוא יכול היה להישלח 3 שנים בלבד מאסר, לולא העובדה שהוא דווקא קבל על ההסדר איתו. במקרה הזה, מזל שהוא התחרט. תודה רבה לך על הדברים שלי. אישה בת 73 טוענת כי רופאים מבית החולים מאיר ניתחו אותה בשיטה שהייתה חדשה להם, והתוצאה 7 ניתוחים שבהם ניסו לתקן את הנזק שגרמו והפכו אותה לנכה, מה שהוביל אותה להגיש תביעה בבית המשפט המחוזי. קטי דור, ראש דסק הבריאות, מביאה את הסיפור בפעם הראשונה. נורית הייתה בת 70 כשהחלה לחוש כאבים ברגל. הרופא שלח אותה לבית החולים מאיר, ושם אף על פי שנראה היה כי הכאבים מהגב, הומלץ לה על ניתוח להחלפת מפרק ירך. היא עברה תהליך קבלה מהיר בבית החולים והוכנסה לניתוח. כשהם הכניסו אותי לניתוח, אני לא ידעתי מכלום, הם הכניסו אותי והרגל נדפקה לי. את הניתוח ביצע הצוות בבית החולים מאיר לטענתה של נורית, בשיטה שמוגדרת שיטה קדמית, שיטה שהם לא היו מנוסים בה לדבריה. כבר אחרי יומיים היה נראה שמשהו לא בסדר, הכאבים שלה היו לא סבירים. רק אחרי שבוע הבינו בבית החולים כי המפרק שהושתל זז, והיא נכנסה לעוד ניתוח באותה שיטה. זה יצא עוד יותר גרוע, כי המפרק פה, המפרק יצא החוצה, והסתבך וקיבלתי זום נורא. אני כמעט באותו, אחרי עשיתי עוד ניתוח ועוד ניתוח. במשך כ4 חודשים עברה נורית 7 ניתוחים במפרק הירך בידי אותו צוות.
כאשר שוב ושוב, על פי כתב התביעה, מנסים לתקן בכל פעם את המפרק, עד שנורית נותרה ללא עצם ירך. היא עברה זיהום קשה, הושפזה ביחידה לטיפול נמרץ, וכמעט מתה. הרגל הזו של הניתוח היא הרבה יותר צרה, בסביבות 10 סנטימטר, ואין מה לעשות, ואני אשב כל החיים על כיסא גלגלים. זה כדור שלג שאי אפשר היה לעצור. זה לא משהו שאפשר לתקן או לעשות. בסופו של יום, היא ללא עצם ירך. היום היא תובעת את בית החולים מאיר שהשתמש בשיטה חדשה שהוא לא מכיר, שלא הסבירו לה את הסיבוכים האפשריים, ושהמליצו לה על ניתוח שלא היה הכרחי. פגיעה בעצב, זיהום, פריקה של משתל. דבר כזה שהוא קורה שלושתם בניתוח אחד, הוא לא סביר. זה לא סיבוך. זה חוסר ידע וחוסר מקצועות וחוסר ניסיון. פרופסור דוד מנדס, שהיה מנהל המחלקה האורתופדית בבית החולים בני ציון, כתב בחוות הדעת שלו בכתב התביעה, כי נורית נותרה נחה 100% כתוצאה מהניתוח הרשלני. הצוות היה חסר ניסיון בניתוח הזה, הוא כתב, היו מהלכים של יהירות וחוסר אחריות של המנתחים. איזה חיים יש לי? תראה, אני צעירה יחסית לשבת על כיסא גלגלים. מבית החולים העיר נמסר, המשפחה הגישה תביעה בבית המשפט, ואנו נגיב כמקובל. עכשיו לפינה סדר יום חברתי, ערב טוב לך דקלה אהרון שפרן. ערב טוב גאולה, סדר יום חברתי, נתחיל בכותרות. היום הוקמה ועדה בכנסת שתבחן את ימי הלימודים והחופשות במערכת החינוך. הכוונה היא להתאים את ימי החופשה לימים שנהוגים במשק. גם היום הפגינו בירושלים מורי קבלן. הם מוחים על הסירוב להעסיק אותם בשכר חודשי מלא. מרכז הקליטה במבשרת ציון יפונה בחודש ספטמבר לטובת מיזם נדלן, לא פחות. עדיין לא נמצא פתרון לכל העולים שיצטרכו לעזוב את ביתם. ועכשיו הסיפור הזה. קבת אל על סירב להעלות בני משפחה מרעת למטוס לישראל ללא שום סיבה נראית לעין. הם נשארו שם בלילה בלי כסף ועם בן במצב נפשי קשה שזקוק לטיפול. עם הסיפור הזה, אסף פוזיילוב. גם ימים אחר כך, הטראומה של בני משפחת אבו סיאם עדיין כואבת. הנה, זה המצב שלנו, שעה לפני הטיסה, וכל הטרטורים. שעתיים וחצי לפני הטיסה, הם הגיעו לשדה התעופה בזגרב. הקבט הישראלי סירב להעלות אותם למטוס. בכל פעם, לדבריהם, נתן סיבה אחרת. שעה לפני הטיסה מגיע, אומר לי, אני מצטער, הבן שלך יש לו פלטינות, ואני לא יכול לעכב את הטיסה, ואתם לא תספיקו את הטיסה הזאת, ואתם לא עלים למטוס. האב ובנו טסו בדחיפות לקרואטיה להחזיר לרעת את האח הצעיר שלומד שם ולקה בהתקף פסיכוטי. לאחר שהושפז ויוצב מצבו, הם ביררו בשגרירות והביאו לטיסה את האישור הרפואי שהתבקשו. ליתר ביטחון, הבן הצעיר היה מיוצב ורגוע בעזרת כדורים. יש לו בעיה אנשית, הם בכלל לא ביקשו לא את המסמכים של הבית חולים ולא על העניין שלו. רק סתם. זה אתם, משפחת אבו סיאם, מרעת, כן, תעמדו בצד. אנחנו ביטחון, אנחנו לא חברה תעופה. לא, בצד אישור שאתה במצב כזה... אתה לא העלית אותי לכדורים, לא חברה תעופה. על הביטחון. החברה הישראלית לא יכולה לי. אבל גם יש לכם מידע שהוא בא בטיסה היום, השגרירות התקשרה אליכם, הכל קורה היום. למה לא אמרתם ש... אנחנו לא עזרנו את השם. מה זה? לא עלינו את השם שלו. אני עם דרכון ישראלי ניגש לסדר רבה של המטוס של מדינת ישראל. אני אזרח מדינת ישראל, הם לא יתאבלו בי. פשוט מאוד הם יגידו לי, לך תחפש טיסה זרה. גם בפניות רבות שלנו אל חברת אל על לא התקבל הסבר כלשהו מדוע בני המשפחה לא הועלו על המטוס. הם נשארו בלי כסף ונאלצו ללוות מחבר מקומי ששילם בעד מלון. כעת הם מתכוונים לתבוע את חברת אל על. מחברת אל על נמסר בתגובה, אל על פועלת על פי הנחיות הגורמים הממלכתיים. עכשיו אנחנו חוזרים אליך רועי ינובסקי, תכף סוגרים 10 שעות חקירה שם במשרדי להב 433, אריה דרי, גם רעייתו נחקרים, תמונת מצב. אז כן, החקירה
עדיין נמשכת כאן בעצם מחוץ למשרדי יחידת להב 433 כמעט 10 שעות. ועוד מישהו שנחקר היום כאן הוא חבר מועצת עיריית ירושלים, משה ליאון. הוא עוקב לחקירה בשעות הבוקר המוקדמות, והוא מאוד מאוד הופתע להגיע לכאן דווקא לפרשה הזאת. החוקרים אימתו אותו למעשה עם איזושהי עסקה שהוא ביצע יחד עם דרי, כשדרי היה אדם פרטי לפני חזרתו לפוליטיקה. לפי מה שהם הטיחו בו, הם סיפרו לו על עסקה שהוא היה מנהל קרן השקעות ודרי מתווך פרטי, ודרי תיווך בינו לבין איש עסקים אחר. ומה שמשה ליאון סיפר בחקירה זה שכל האלמנטים באותה עסקה היו חוקיים לחלוטין, שגם דרי וגם הוא דיווחו על העסקה לרשויות המס, לא היו שם שום עבירות כלכליות. הוא יוצא מהחקירה נסער ולא מבין איך השם שלו השתרברב לטענתו לפרשה הזו שמגדירים אותה מאוד חמורה בהיבטים הכלליים שלה, והוא זעם על החוקרים בעצם שזימנו אותו לעניין הזה, שהגדיר אותו כזוטי זוטות, כעניין שולי. על כל פנים, הוא שוחרר ללא תנאים מקבילים, וכאן חקירת בני הזוג דרי נמשכת. אוקיי, תודה רבה לך, רועי, על הדברים. אחד הדברים שנחקרים, אחד הדברים המרכזיים שנחקרים נגד השר דרי וגם מקורביו, הוא בניין בשכונת גבעת שאול בירושלים, שהשר דרי מכר לאחיו, מגרש שעליו נבנה בניין והוא מכר לאחיו. ורד פלמן עם הפרטים על העסקה הזו וגם מה אומרים השכנים. בניין שכבר עומד שנתיים, שלוש. אוקיי, אבל הבנתי שהוא לא היה מאוכלס הרבה זמן. לא גר. אתה לא גם? אוקיי, תודה. זה הבניין ברחוב דוד הראובני בירושלים. לכאורה עוד בניין לא גדול בשכונת גבעת שאול המתחדשת. אלא שהבניין שבו חמש דירות עומד במרכזה של החקירה נגד השר אריה דרי ומקורביו. אבל את אומרת שכמה פעמים הייתה פה משטרה? אני ראיתי פעם. פעם אחת? אני ראיתי פעם אחת. אוקיי. שהיו? ולפנות בוקר? לא, אני לא קמה לפנות בוקר. לא שמעת את זה? לא שמעתי רעשים, לא שמעתי. ראיתי כאן באו, צילמו. על פי החשד, הבניין נבנה על קרקע שרכש דרי בעבר בכמה מיליוני שקלים. בהמשך נמכרה הקרקע לאחיו של השר מומי דרי בשווי נמוך בהרבה משווי השוק, כך לפחות על פי הדיווחים של המשפחה לרשויות המס. אלא שהדירות שנבנו בבניין רשומות על שמו של הזוג דרי. זה היה ריק? היה ריק. וואו, שנה אוקיי. שנה שלמה זה היה ריק. אני גרה כאן, בבניין שם. הוא רצה לקרוא את כל הבית. בית עם קירה. כל הבניין הם רוצו לבחור? הוא רוצה לבחור את הכל, יחידה אחת. אוקיי. ונראה שזה לא הלך. איזה קטע. אז הוא ראה שזה שנה שלמה לא קונים. אז הוא התחיל עוד למכור להשכיר, יכול להיות שזה בהשכרה. משיחה עם דיירים בבניין עולה כי הם מתגוררים בשכירות. הם סרבו להגיב למצלמה. לא מכיר. זה בניין שלהם. לא מכיר את הסוגיה. החוקרים יצטרכו לקבוע אם עסקת המחירה הייתה כשרה ואם שולמו המיסים כדין. עניין אחר, כמה יעלה לקחת מונית מנתב"ג? שאלה מצוינת, כלילה בחצות זה קורה, מוניות הדר יפסיקו להיות תחנת המוניות הרשמית של נמל התעופה בן גוריון, ולמעשה כל מונית תוכל לאסוף נוסעים לכל רחבי הארץ. אין מה לבנות על מחירים אטרקטיביים. שלום לך כתבנו שרון עידן מנתב"ג. כן, גאולה, לא רק שלא יהיו מחירים אטרקטיביים, אותם מחירים שחשבנו שאנחנו נקבל הנחה של 30%, כרגע לפחות גאולה, המחירים האלה יורדים מהפרק, אבל היסטוריה, מה שאת רואה מאחוריי, טור המוניות הגדול הזה של מוניות הדר, שבעצם פועלות כאן בנמל התעופה בן גוריון מאז קום השדה עצמו, בעצם מחצות ודקה, ממש בעוד 3.5 שעות, כבר לא יהיו חלק מהנוף. למעשה גאולה, כל חברת מוניות וכל נהג מונית שיש לו רישיון לעבוד, שיש לו רישיון בר תוקף, כן, נהג רכב ציבורי, יוכל להיכנס כאן לטור שמאחריי, ולא ברור עדיין בדיוק איך הדבר הזה יעבוד. ברשות שדות התעופה אומרים לנו, אנחנו נפקח על הדברים באופן חמור והדוק מאוד, אבל הם גם חוששים מאוד ממצב שבו הרבה מאוד נהגים יכולים להגיע לכאן, לקחת נסיעות, ולמרות הפיקוח במרכאות שיהיה כאן, להגיע לתיירים רבים מאוד ולקחת גם מחירים מופקעים. אז האם בסופו של דבר נראה אכן הורדת מחירים, אם וכאשר המכרז הזה אכן יתפרסם,
או אולי כאוס מעוד 3 שעות, ובוודאי בימים הקרובים, כולל חופשת החג השבועות. את הדברים האלה אני מניח שנדע בימים הקרובים. תודה שרון, מזל שאתה מסיים את השידור עכשיו, תוכל לקחת מונית בתעריף סביר, אולי. תודה רבה לך. תודה לך. כעת לכתבה השנייה בסדרה שלנו, סדרת הכתבות שלנו על ילדי הדיור הציבורי. באמצע שנות ה-90, דווקא בתקופה שבה הייתה בישראל תנופת בנייה, נותרו רבים בשוליים בלי יכולת לרכוש דירה. כמה מהם החליטו לעבור להתגורר במאהל מחאה מול משרד ראש הממשלה בירושלים. ו-20 שנה אחרי חזרנו אל הילדים אז, שגדלו שם בתנאים לא תנאים, ובדקנו אם הצליחו להיחלץ ממעגל העוני. כתבתה של נופר משה. באנו לסוף העולם לחיות, לגור, בשביל שלא נציק לאף אחד. לא יכול להיות שפה יש לנו יישוב שקוראים לו בני האדם עם 70 משפחות, ונווה ארז עם 30-40 משפחות, ופה שאנחנו בני האדם האמיתיים, לא ייתנו לנו לחיות. כאילו, מה המטרה? איך אני אסתיר את הילדים שלי מהשמש, מהגשם, באיזה דרך? בין הערים ממזרח לירושלים, עשרות מטרים מחוץ לגדר של היישוב אדם, מתחם הקרוונים הזה הוא המפלט האחרון של אסף ממן, אשתו וארבעת ילדיו. אני בנפילה, אני בפשיטת רגל עכשיו, וכרגע אין לי יכולת תקציבית לקנות בית או לזכור בית. אז החלטנו שאנחנו באים לפה. את כל הדרך הזה אני עושה על מנת שהילדים שלי ישנו בלילה בשקט, שלצערי רציתי שהם לא יעברו את מה שאני עברתי בילדות. וואי, יא אלוהים. צריפים, צריפים. זה מבחוץ לכל העצים, ומבפנים היינו לוקחים קרטונים. אני בתור, זוכר, בתור ילדים היינו הולכים עושים קרטונים. אמא שלי הייתה עם שטחן. דקת אותם לקיר. הוא היה רק בן 18 כשבשנת 94 ההורים שלו איבדו את הכל ועברו לגור במתחם מחוסרי הדיור בירושלים. אני הייתי חייל, גרתי איתם שם איזה שנה וחצי והתחתנתי. הצריף שלנו היה ממש בקצה איפה שהדגל הקרוע. כמו אסף, גם ראות הגיעה הנה לגבעת ההפגנות בלב קריית הממשלה עם אמא שלה. היא הייתה אז בת 8 בסך הכל. אני זוכרת שהייתי הולכת בערך בערב, אמא שלי עדיין הייתה בעבודה, אסור היה לי לראות טלוויזיה. הייתה כאן משפחה שהיה להם טלוויזיה, והייתי הולכת מהצריף שלי באלכסון לצריף שלהם מתגנבת, ורואה סדרות שאסור היה לי לראות עד שאמא שלי תפסה אותי. במשך כמעט 4 שנים, מ-94-98, הרבה לפני שהמחאות נמדדו בלייקים, עשרות משפחות עם ילדים שמצאו את עצמם ללא קורת גג, החליטו לעבור לגור מול משרדי ראש הממשלה. 4 לוחות של עץ, שדימו 4 קירות, וזהו, ובפנים הייתה כל התחולה שלנו, לא היו חדרים, אז פשוט הכל היה בתוך open space. הייתה התארגנות קהילתית, עם ארוחות ערב משותפות, עם שכנות שצועקות אחת לשנייה מהצריפים. אנחנו עומדות כרגע על חורבות של חיים. היו כאן חיים, ילדים גדלו כאן, אנשים יצאו מכאן לעבודה, נלחמו כאן. ואין כאן כלום עכשיו, כאילו לא היינו פה. כאילו מעולם לא היה פה שום דבר. אבל את המלחמה הכי גדולה של החיים שלנו עשינו כאן. שנות ה-90 של ישראל, עידן של צמיחה ושלום וימי לידתה של אומת ההייטק. אבל גם השנים שבהן התחילה להיווצר מצוקת הדיור. עם המעבר ממדיניות של בנייה ממשלתית להפרטה מוחלטת של שוק הדיור באמצע שנות ה-80, בית הפך לחלום הבלתי מושג של ישראלים רבים. הכל זה כל הזמן מושתת על מקרונים, צ'יפסים, דברים שאתה עושה. אלה הספרים של הילדה, וזה לצערי איננו, אולי אם הוא היה קיים, היה אחרת. אמא שלי הייתה אחות שעבדה כל חייה. אמא החליטה יום אחד שהיא לוקחת משכנתה על בית במעלה אדומים, והיא לא עמדה בהחזרים. והגענו למצב שלא היה, ופשוט ארזה אותנו, והגענו. זה השירותים. אז אני בילון סגור. עכשיו אין לנו חשמל. אם ביבי היה קצת יותר מתייחס, ואנשים אחרים בכנסת היו קצת יותר מתייחסים, אז לדעתי זה היה הרבה יותר טוב.
הקשר ביני ובין אמא שלי התחיל לאט לאט ממש להתפרק. מצד אחד מאוד רציתי להיות איתה, מצד שני לא יכולתי לסבול יותר להיות איתה. היא הפכה להיות אדם שונה לחלוטין ממה שהכרתי. אי אפשר לדבר איתה יותר. היא לא הייתה ישנה בלילות בכלל. כשהייתי מתעוררת, עם חלילה הייתי מתעוררת באמצע הלילה ורואה אותה, הייתה יושבת, פשוט הייתה עירה. כל נקודת זמן בלילה, אם אני הייתי מתעוררת, היא הייתה עירה. מאמי. שלום! בוסמת לוי יצחק, היום כבר אימא לשלושה, הייתה תלמידה תיכון כשההורים בישרו לה שהם עוברים לחיות בצריף. הנסיעות בכל בוקר מהצריף לתיכון הנחשב על היעדה, הרגע שבו הגיעו מההוצאה לפועל לקחת את הטלוויזיה, כל אלה רק דחפו אותה לשאוף גבוה יותר. איזה כיף לנו! ואם יש רגע אחד שבו ידע שהיא עשתה את זה, זה הרגע שבו קנתה את הבית הזה ברחוב בוסמת 10. וזה היה... זה היה... אז כאילו... יש. יש, כאילו, השגתי... השגתי את היציבות שלי. כאילו, סוף סוף יש לי קורת... כאילו, קורת גג, קורת בית. כאילו, בית, בית שלי. אני זוכרת ש- שלא היה, לא היה בעצם לתת לי. החוויה שאני זוכרת בעיקר זה שאמא שלי הייתה נאלצה להגיד לי לא, והיא הייתה בוכה, נכנסת לחדר בוכה, ואני הייתי נכנסת לחדר שלי ובוכה. ואז ההורים באו אלינו ואמרו, תקשיבו, אי אפשר. אנחנו מאוד מצטערים, אבל יש, יש דבר כזה שנקרא מעל מחוסרי הדיור. מי שהציבה את האוהל הראשון והתחילה במאבק פרטי שהפך למלחמה ארוכה של מאות אנשים, הייתה ברכה ארג'ואני. אם הייתי יכולה לקחת משכנתה ולעמוד בתנאי המשכנתה, הייתי מעדיפה לקצות בית משלי ולא להתחנן, לא להתחנן לדיור סוציאלי. אמא חד-הורית צעירה לילדה בת שנתיים שמצאה את עצמה ברחוב. כשראיתי את הכמות האנשים שמגיעה, אמרתי, מה זה? מה כל המשפחות האלה? מי אלה כל האנשים האלה? האוכלוסייה במקום מורכבת בין השאר מילדים רבים וגם מעבריינים לשעבר. אמש בשעה 10 בערב נפתחו ארוכות השמיים וגשם שטף את מעל מחוסרי הדיור מול משרד ראש הממשלה. הנה, הכל רצו, תסתכל, איך תלך מחר לבית הספר? ואחר כך טוענים שאנחנו לא שולחים את הילדים לבית הספר. פרזיטים, עצלנים, עבריינים, אלה הקולות שליוו את רעות בכל שנות ילדותה. בוא. לפני 4 שנים נפטרה אמא של רעות. שלום. וואי, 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 נשמה. את ברכה לא פגשה מיום שעזבה את הצריפים. מה שומע? אני מתרגשת לראות אותה. גם אני. עכשיו היא הגיעה לשמוע קצת על אמא. עמליה פשוט הגיעה במצב כלכלי שבו אומרת, אני קורסת. אני קורסת. עבדה כמו חמורה. פשוט כמו חמורה. ואני זוכרת שהיא הייתה אומרת הרבה פעמים, תמה לנו זוכרת, והיא אומרת, הם חושבים שאנחנו פרזיטיות. ואם אני לא, זוכרת ממש טוב, אבל אני יודעת שהיה לך את אהבה לצייר, אם אני לא נכון. טועה. נכון? נכון. היה לך כישרון בקטע של הציור, נכון. האומנתי הזה, והיא כל כך הצטה לתת לך בקטע הזה כלים לפתח אותך בזה, והיא לא הצליחה. והיא... היא בכתה המון. בגיל 9 רעות יצאה לפנימיה. היום היא עורכת תוכן דיגיטלי ברשתות חברתיות וגרה לבדה בדירה שעליה נלחמה עם אמא. כאילו, איך היו נראים החיים שלך? זה מה שאני שואלת. אחרת חלוטין. אמא שלי הייתה היום בחיים. היא הייתה היום בחיים, נקודה. ממה את מפחדת? שזה יקרה שוב, שאני שוב אהיה ברחוב. עכשיו, בן אדם רגיל, את יודעת, וגם אני, יש לי גם את הקול הזה בראש, אגיד, למה שתהיי ברחוב? את חכמה, את בריאה, את חרוצה, פחות, אבל כאילו, כל בסדר, כאילו, הכל טוב, תחיי את החיים. אבל, רעות של האוהל, שהיה לה מאוד מאוד קר בלילה, בלילות הירושלמים, ולא הלכה לבית ספר, והייתה מסריחה ימים על גבי ימים, והייתה, ראתה את אמא שלה צורחת את החיים שלה החוצה כדי שיתנו לנו, היא שם. היא שם. עמוד השן מתהפך לגובה באתר מחוסרי הדיור מול משרד ראש הממשלה בירושלים. ואנשי כיבוי האש והמשטרה שהגיעו במהירות למקום, ב-98 פרצה שריפה ששמה סוף לחיים במתחם. חלק גדול מהמשפחות קיבלו אז דירות בדיור הציבורי, בהם גם ההורים של בוסמת. שלום בית.
כדי לקבל את הבית הם היו צריכים להתגרש, אבל בעצם הם חיו כאן יחד במשך 20 שנה. ועכשיו, שנה אחרי שאימא שלה נפטרה, אבא שלה עלול למצוא את עצמו שוב בחוץ. מה? מה? כן, מה אתם רוצים לעשות? איך אתם מגדירים אותו פולש? אנחנו באנו, אנחנו הודענו לכם, אנחנו רוצים לבוא בטוב. אנחנו רוצים שתסגרו את העניין הזה, שתתנו לו לחיות, כאילו, מה, בן אדם בן 64, עכשיו לאן ילך? אבל מה יקרה אם יציאו אותו, בוסקות? מה תעשו? אני לא רוצה לחשוב על זה. זה התרחיש הכי גרוע שיכול לקרות. לא רוצה לחשוב על זה בכלל. כאילו, אני ממש מקווה ואני ממש מתפללת ואני ממש כאילו רוצה להאמין שזהו, שדי, שגמר. המאבק תמיד היה חלק מהחיים שלה. והיא ידעה גם רגעי ניצחון. כמו הרגע שבו הצליחה לקנות דירה. אבל לבסוף, אחרי שלא עמדה בהחזר המשכנתא הגבוה שאליו התחייבה, נאלצה לוותר על החלום. לא יכולנו לשאת את הכסף הזה. ואני, יש לי את הטראומה שכונס נכסים מחר את הבית של ההורים שלי. אז לא רציתי. שהגיע הזמן הזה שבו הבנק נכנס ומתערב ומעקל לי את הבית. זה סכום שהוא לא התאפשר, ואז נאלצתי לוותר על הבוסמת 10. אבל להיכנס למשכנתא של 8.5, זאת הזיה. כאילו, נגיד היום כשאת מנסה להבין כאילו איפה היית ברמה הפסיכולוגית, הייתי במקום טוב. הייתי במקום טוב, במקום שאף אחד לא יכול לשבור את האמונה הזאת, אף אחד לא יכול לגעת בי, אף אחד לא יכול לפגוע בי. זה אותו דבר, כמו ממש כמו שאני עובר עכשיו. זה בדיוק אותו דבר. זה פשוט עצוב להגיד את זה, אבל זה ממש אותו דבר. כאילו כשנולדתי זה... איך אני אסביר לך את זה? כאילו כל אחד אתה נועדת ככה, ככה וככה, אתה נועדת לפה עם ההורים שלך ככה, כאילו זה בגני. השנים הללו במתחם הצריפים, בקור הירושלמי עם הקירות המצופים בקרטון, הם לא איזה פרט ביוגרפי נשכח, אלא חלק גדול ממי שהם היום. כילדה, זה היה קשה. אבל אני חושבת שבפעם הראשונה בחיים שלי, וגם האחרונה, בפעם הראשונה והאחרונה בחיים שלי, היו לי חיי קהילה. זאת הייתה הקהילה שלי. זאת אומרת, עד שהגעתי לכאן זה לא היה, ומרגע שעזבנו, זה נשבר ולא חזר. הנה תגובת משרד הבינוי והשיכון. לפי המידע שברשותנו, מר מרדכי, אבא של בוסמת, לא התגורר בדירה ולכן אינו עונה להגדרת דייר ממשיך על פי חוק זכויות הדייר בדיור הציבורי 1998. בשל עובדה זו בקשתו נדחתה. הדירה נחוצה לאכלוס משפחות בנות 4 נפשות שאושרו כדין לקבלת דירה בשיכון הציבורי וממתינות זמן רב מאוד. משרדנו פנה למר מרדכי והציע לו פתרון דיור בבית גיל הזהב, אך הוא סירב ומעוניין רק בדירה בשיכון הציבורי. עד כאן בעניין הזה, והסדרה שלנו, הכתבות על הדיור הציבורי, וזאב קם, כתבנו בכנסת, חוזר לנו עכשיו, זאב, עם החלטה הערב, בכל נוגע לפריימרס במפלגת העבודה, אף פעם אין שם רגע דל בסיפור הזה, ויש אוזן קשבת לטענה על זיופים. כן, הסאגה שנקראת הבחירות לראשות מפלגת העבודה ממשיכה לספק כותרות, כשלפני כמה דקות המוסד לבירור עתירות של המפלגה מקבל את העתירה של המועמד אבי גבאי ומורה לבדוק את כל כרטיסי האשראי של המתפקדים, שהכרטיס שלהם שימש להתפקדות של 5 מתפקדים ומעלה. זה אומר שצריך לבדוק את הכשרות והאותנטיות. כרטיס מימן התפקדות של 5. כרטיס מימן של 5 מתפקדים ויותר. זה אומר שהמפקד עדיין לא סגור. יש שבוע לערוך את הבדיקה הזו, מה שאומר שהסיכוי לתחיית הבחירות האלה, שאמורות להיות בתחילת חודש יולי, הולך וגובר. כי יש עוד עתירות. כי יש עתירות, והזמן קצר, והבדיקה הזאת כנראה תיקח יותר זמן, וזה עוד לפני בדיקת משטרה. וזה טוב להרצוג, למשל, אם הוא רוצה להיכנס לממשלה מתי שהוא. האמת היא שזה טוב לכולם, חוץ מלאמיר פרץ, שנחשב כמועמד מוביל. אוקיי, תודה רבה לך, זאב, על הדברים. רפורמת הקנאביס של ליצמן, זוכרים? זו פורסמה ברעש גדול לפני יותר משנה. בשורה קנאביס רפואי מחר, אז סיפרו לנו, בבתי המרקחת, בעתיד, ומיד הוצאו קורסים להכשרת רופאים שירשו לאשר טיפול בקנאביס. ירה שפירה, כתבתנו לענייני בריאות, חושפת הערב שהקורסים באמת נערכו, אבל הבוגרים שלהם מעולם לא קיבלו את ההסמכה.
יצחק סובל זה שנים מכאבים כרוניים ברגליו, הוא מתקשה להתנייד. כבר שנתיים שהוא מטופל בקנאביס רפואי אחרי שנה שבה חיכה לקבלת הרישיון. אבל עכשיו הוא לא מקבל את הקנאביס מסיבה אחרת לגמרי. הרישיון כבר שבועיים לא מודפס. מסתם מהזנחה, אין לי שום תשובה. ניסיתי לצלצל, דיברתי עם משרד הבריאות, שום דבר. אין תשובה, אין לי, אני פשוט בלי. ואני סובל מכאבים, וזה פשוט לא לעניין. יצחק לא היחיד. מאות, אם לא אלפי מטופלים, סובלים מהמחסור החריף ברופאים המוסמכים לאשר טיפול בקנאביס רפואי. מחסור המתבטא בעיכובים, במתן רישיונות ובחידושם. והאבסורד? אנחנו מכשירים כרגע בתוכנית 100 רופאים חדשים שהם יאשרו את הקנאביס, שיהיה להם מסמכות. את הדברים האלה אמר שר הבריאות יעקב ליצמן כבר לפני יותר משנה. מאז אושרה הרפורמה שתכנן, וכבר הועברו 4 קורסים להכשרת רופאים שיוסמכו לאשר טיפול בקנאביס רפואי. יותר מ-65 רופאים שהובטח להם כי בסיכומו של תהליך יקבלו את ההסמכה, עברו את הקורסים בהצלחה. אני לא מוסמכת לאשר. נכון להיום אין שום שינוי. המצב הוא כפי שהיה. למרות ההבטחות, אף אחד מהרופאים שעברו את הקורס לא מוסמכים עד היום לאשר טיפול בקנאביס רפואי. רובם אגב לא הסכימו לשוחח איתנו מחשש להסתכסך עם משרד הבריאות. גם לאחר שיקבלו את האישורים בעתיד, כך נאמר להם בינתיים, לא יוכלו לאשר טיפול בקנאביס על פי שיקול דעתם הרפואי, אלא רק על פי קריטריונים קשיחים וכתובים מראש. הרופאים האלה שבעצם ייתנו רישיונות, הם לא ייתנו מרשמים, ייתנו רישיונות, יעבדו עם משרד הבריאות. עם תוכנה של משרד הבריאות, עם מחשב שמשרד הבריאות יספק להם. אם הרופא לא עובד לפי הדברים שנקבעו על ידי משרד הבריאות, יופיע צליל, פינג, ואז התוכנה תיעצר. הבעיה בזה זה שהרופאים שאמורים להיות רופאים עצמאים, בעצם הם צריכים לעבוד כפקידים של משרד הבריאות. העובדה שאין מספיק רופאים מאשרים בעצם גורמת לאנשים כמוני, בין פגישה לפגישה לרופא, לעבור תהליך של חצי שנה. במשרד הבריאות נמסר, כ-65 רופאים סיימו את הקורס וקצתם משולבים בעשייה השוטפת, בוועדות ובאישור תיקי מטופלים. מדובר בתהליך מורכב והצפי הוא כי הרפורמה במלואה תחל ברבעון האחרון של שנת 2017. זה באיזשהו מקום מעליב הזלזול הזה, כי אני לא לוקח את זה בשביל פן, אני לוקח את זה בשביל צורך. ואני לא מבין בשום אופן למה. ינובסקי, עוד לפני סיום אנחנו איתך, סוגרים 10 שעות חקירה, והפרטים שמגיעים שם, חדרי החקירה? אז כן, 10 שעות נמצאים גם השר אריה דרעי וגם רעייתו יפה בחקירה כאן, ביחידת להב 433 של המשטרה. גם השר דרעי וגם רעייתו נחקרים בחשד לקבלת שוחד מאנשי עסקים, ככל הנראה דרך עמותת מפעלות שמחה ועמותות נוספות שמופעלות על ידי רעייתו של השר יפה דרעי. בנוסף נחקר השר גם על עבירות מס ועבירות כלכליות, גם בנוגע לנכסים נדלן שיש לו גם בירושלים וגם בגליל, וגם לגבי עבירות מס לכאורה שביצע עוד שהיה אדם פרטי לפני שחזר לפוליטיקה. אנחנו עדיין לא יודעים מתי הוא צפוי לצאת, ככל הנראה בשעות הערב המאוחרות, אבל אם נסכם, שעות ארוכות מאוד שבהם גם השר וגם רעייתו צריכים לענות על השאלות של החוקרים. תודה רבה רועי. מוקדם יותר רק נגיד נחקרו עוד 14 אנשים בפרשה ובפרשיות השונות, והם כבר שוחררו לבתיהם בלי תנאים מגבילים. שרון, שלום. שלום גאולה. מה נשמע? מה יהיה בחג? קודם כל, מה, היום היה מאוד חם. כן, היה חמים. את יודעת כמה הטמפרטורות שנמדדו היום בירושלים למשל? כמה? 33 מעלות. זה כאילו, וואו, נכון? זה ממש חם. אז מחר, בכל המקומות שהיום נרשמה עלייה משמעותית, תהיה ירידה משמעותית, ואני לא אגלה לך עדיין מה יהיה בחג. טוב, נראה חסות ונמשיך הלאה.
אז לפני שנעבור לכל מה שקורה אצלנו ונגלה לגאולה מה צפוי לנו במהלך החג, וגם לכם, תראו מה קורה בסרי לנקה, שם המצב ממש לא טוב. כבר 4 ימים יש, אנחנו לא נראה את זה. אוקיי, אז בואו נראה מה צפוי לנו בכל זאת. הנה כבר הטמפרטורות שלנו להלילה. טמפרטורות בסך הכל, מזג אוויר מאוד נעים, גם מי שנמצא בערים לא נורא קר. בערי הצפון 16 מעלות, בירושלים 18, לאורך מישור החוף 19 מעלות, בצפון הנגב 33, באילת 39 מעלות. הנה הטמפרטורות שלנו, ארוחות למחר, 39 זה כמובן היה מחר במהלך היום ולא הלילה. הנה הרוחות צפוניות מערביות לא מאוד חזקות, עד 20 קילומטר בשעה. באילת הרוחות תהיינה צפוניות מזרחיות, עד 25 קילומטר בשעה. הים התיכון נוח עד גלי, טמפרטורת המים ממשיכה להיות 24 מעלות. והנה הדבר הכי חשוב מבחינתנו, כמעט מבחינת מה שצפוי לנו מחר. אז מחר אנחנו מדברים על 39 מעלות, כבר אמרנו, באילת, אחוזי לחות מאוד נמוכים. כל האזורים הדרומיים, המזרחיים בארץ ממשיכים להיות מאוד חמים, אבל בשאר האזורים כן מרגישים הקלה. מחר בתל אביב ירידה של 2 מעלות באופן יחסי להיום, 27 מעלות. בירושלים ירידה של 5 מעלות, 28 מעלות, וזה מביא אותנו פחות או יותר לטמפרטורות הממוצעות והרגילות לעונה. והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, מה צפוי לנו במהלך החג? אז מחר 28 מעלות בירושלים, זה אמרנו כבר על גבול הממוצע, ירידה משמעותית שתרוגש בעיקר בערים ובפנים הארץ. יום רביעי עלייה מאוד קלה, אבל באמת הדגש על קלה לא משהו מאוד משמעותי. חמישי עדיין חופש לילדים, ירידה ניכרת, שישי שבת, עלייה קלה. אנחנו עדיין מזגזגים, עוד לא התייצבנו לגמרי על הקיץ, אנחנו עדיין באביב, אבל זה מתחיל להיות יותר רגוע. יפה, תודה רבה שרון. טוב. נעים, אמרת. כן. זהו, סיימנו. אתם יכולים למצוא אותנו כאן ועכשיו בפייסבוק, בטוויטר. ב-11 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה, ועכשיו, זמן אמת, מסף ליברמן. חג שמח.